שבעה טיפים להצלחה בלימודים ובמבחנים. לאחר שבחרתם מקצוע מעניין שמתאים לציפיות שלכם, יש לשנן כמה טיפים להצלחה בלימודים אשר יהפכו לכם את הלמידה לחוויה מוצלחת במיוחד. 1. לוח זמנים. הגדירו לעצמכם בכל יום מתי אתם מפנים זמן לשינון החומר. אל תחכו לרגע האחרון. אתם עלולים לגלות שחסר לכם משהו בחומר הנלמד או שלא הבנתם משהו וזה עלול להכשיל אתכם במבחן. כמו כן, לוח זמנים חשוב גם כדי לתת לעצמכם מעט פורקן בצורה מבוקרת בלי שזה יבוא על חשבון שינון החומר. רשמו לעצמכם באילו שעות אתם נחים, מבלים ומתי אתם מכניסים את הלימודים לשעות שלכם. 2. מבחן עצמי. בדקו איפה אתם נמצאים בכל שלב בלמידה. כך תדעו מה אתם צריכים לחזק ומה אפשר להשאיר לחזרה הגנרלית של לפני המבחן. 3. אל תתביישו לשאול. במידה ולא הבנתם משהו מהחומר הנלמד, כדאי לשאול את המורה, ובמידת הצורך, אם החומר מורכב מדי, יעזרו במורה פרטי או אפילו בחבר שיעזור לכם להבין. 4. אווירה מתאימה. כאשר אתם מתיישבים ללמוד, בדקו שהסביבה מאפשרת לכם להתרכז בחומר הנלמד. חדר שקט, מזג אוויר נעים, כיסא נוח וכו'. ברגע שלא נוח לכם, אם חם לכם מדי או קר מדי וכו', אתם עלולים למצוא את עצמכם פחות מרוכזים וחבל. 5. אל תשכחו לסכם. גם אם הזיכרון שלכם מעולה, חשוב מאוד לסכם את החומר הנלמד, כך שלא תפספסו שום מידע חשוב. אם לא תלמדו מתוך חומר כתוב, אתם עלולים למצוא את עצמכם במבחן מול שאלות לא ברורות. 6. תרגילי נשימה. לפני שאתם ניגשים למבחן, ארפו את השרירים ונשמו עמוק. לפעמים הלחץ גורם לנו לשכוח דברים שאנחנו יודעים, וציון המבחן יהיה מוצלח יותר אם תהיו רגועים יותר. 7. ערנות. חשוב מאוד בתקופת הלימודים ללכת לישון בשעה מוקדמת, כך תהיו ערניים יותר ותוכלו לקלוט את החומר טוב יותר. בהצלחה.